כל פעם אתם יודעים שאחד מהנפלאות של התורה, בכל פעם שקוראים, אנחנו כל שנה חוזרים על הפרשה, ואנחנו לומדים דברים חדשים תוך כדי הקריאה. אני מבקש שננסה להתבונן בפרשיית מצוות ציצית וננסה להעלות כמה שאלות. אנחנו בסופו של דבר את הפרשייה הזאת קוראים פעמיים ביום, אם לא 3. מי שאומרת קריאת שמע למיטה בגרסה המלאה, אז אומר גם את הפרשייה הזאת. יש כאלה אומרים רק את הפרשייה הראשונה, אבל אנחנו אומרים אותה כל כך הרבה פעמים ואנחנו מבינים מה כתוב שם, אבל ככה בואו ננסה לעשות עוד איזושהי התבוננות שמבחינתי היה בה איזשהו חידוש השנה. בואו נקרא רגע את הפסוקים מתוך קריאה של התבוננות, לא מתוך קריאה של תפילה, כפי שאנחנו רגילים בדרך כלל, ונתייחס לפרשייה. המקור הראשון: ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. והיה לכם לציצית וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אז מה יש לנו בפרשייה הזאת? הפרשייה הזאת קודם כל מוגדרות שתי מצוות. מצווה אחת, שעשו להם ציצית, לעשות ציצית על כנפי בגדיהם. והמצווה השנייה, כפי שחז"ל למדו מתוך הפרשייה הזאת, היא ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. יש לנו כאן שתי מצוות. מצווה אחת להטיל ציציות בבגד של 4 כנפות, והמצווה השנייה זה שיהיה גם פתיל תכלת. עכשיו, התורה לא מסתפקת בהגדרת המצווה. התורה הולכת עם המצווה ומרחיבה גם את הטעמים שלהם. וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אפשר לדבר על כך שבאמת המטרה היא ראיית הציצית וממנה זכירת המצוות, וכמובן המטרה הסופית ועשיתם אותם. ראייה מביאה לזכירה, זכירה מביאה לידי מעשה. יש לנו גם איזושהי תוספת בסוף בשני הפסוקים האחרונים: למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים. אני רוצה לשאול 3 שאלות על הפרשייה הזאת. שאלה ראשונה היא, יש כאן איזושהי אריכות מסוימת. הפרשייה הזאת לא מסתיימת רק בהגדרת המצווה. אם מה שהיה חשוב זה רק הגדרת המצווה, היינו מסתפקים רק בפסוק הראשון והשני. למה האריכות הזאת? למה צריך לספר מה? כל מצווה כתוב גם מה המטרה, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי. ולמה צריך להגיד אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוהים דווקא במצוות הציצית? אנחנו יודעים שזכירת יציאת מצרים מגיעה בכל מיני הקשרים בתורה. אז מילא ביחס למצוות הפסח אנחנו מבינים, ביחס למצוות סוכות אנחנו מבינים, אפילו ביחס לתפילין אפשר להבין ש4 פרשיות נמצאות שם, כי זה העניין של התפילין, זכירת יציאת מצרים. אבל מה העניין של זכירת יציאת מצרים דווקא בציצית? יותר מזה, המצווה הזאת מופיעה פעם נוספת בספר דברים, וזה במקור השני, ושם המצווה מוגדרת במשפט אחד קצר: גדילים תעשה לך על 4 כנפות כסותך שתכסה בה. זאת אומרת, כשהתורה רוצה להגדיר מצווה בקצרה, היא יודעת לעשות את זה טוב מאוד. והנה, במיוחד במצוות ציצית, אנחנו רואים מה פשוט יותר מגדילים תעשה לך על 4 כנפות כסותך. אז מה התורה מבקשת להעריך דווקא כאן בסוף במדבר, שהיא מעריכה בכל העניין הזה, ומה העניין בעריכות הזאת כאן? אז זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה, יש כאן משהו מוזר, שימו לב, הרי
התורה מצווה על הציצית בפסוק ל"ח, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם. פסוק ל"ט נראה שיש כפילות, יש איזושהי חזרה מיותרת. והיה לכם לציצית. כבר התורה אמרה, ועשו להם ציצית. למה צריך להיות כתוב עוד פעם והיה לכם לציצית? נראה שזה מיותר. והשאלה השלישית מתייחסת באמת לתכלית של המצווה הזאת. כי התכלית, כמו שאמרנו כבר, ראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם. איך בזה שאני מביט על הציצית, זה גורם לכך שאני אזכור את כל המצוות. אז רש"י כבר נתן בזה טעם, רש"י כותב ציצית בגימטריה זה 600, נוסיף על זה את 5 קשרים ואת 8 חוטים, נגיע ל-613. כך נזכור את כל המצוות. אבל האם באמת כשאנחנו מביטים על הציצית אנחנו זוכרים את כל המצוות? כי אנחנו חושבים כל פעם ציצית בגימטריה 600, רש"י כתב, אנחנו כמובן לא יכולים להתכחש לזה, אבל היו פרשנים שהקשו על רש"י וניסו להבין באמת מה המהות של איך מתוך ראיית הציצית אפשר לזכור את כל המצוות. הדבר עוד הולך ומתעצם שאנחנו קוראים גם את מה שכותב האבן עזרא והאור החיים. שימו לב, בואו נראה דווקא את הטור, את בעל הטורים רבי יעקב במקור מספר 4, מה הוא כותב על המצוות ציצית. אף על פי שאין אדם חייב לקנות טלית בת 4 כנפות כדי שיתחייב בציצית, אלא דווקא אם רוצה להתכסות בטלית בת 4 כנפות חייב להטיל בציצית. זאת אומרת, מצד המצווה לכאורה לא היינו חייבים במצוות הציצית אם אין לנו בגד של 4 כנפות, אין חובה ללבוש דווקא בגד של 4 כנפות. זאת אומרת, אם בן אדם הולך עם בגד של 4 כנפות, וכנראה שפעם הבגד הזה היה יותר מצוי, אז יש לו חובה להטיל ציצית. אבל אם הוא לא הולך עם בגד כזה, כמו הבגדים שלנו היום, החולצות שהן סגורות, או שמקסימום, אם זו חולצה מכופתרת, יש 2 כנפות, אז אינו מחויב ללבוש ציצית. אז אומר הטור, למרות שאין חובה כזאת, בשורה השנייה בדבריו, מכל מקום טוב ונכון להיות כל אדם זהיר וזריז במצוות ציצית, שיהיה לו בגד קטן מצויץ, שילבש אותו כל היום, כי עיקר מצוותה על זכירת המצוות. ובכל שעה ובכל רגע צריך לכך דוגמה לדבר, כאדם המזהיר לחברו על עניין אחד שקושר קשר באזורו כדי שיזכרנו. הרבה פעמים אנחנו עושים איזשהו סימן בחגורה, בבגד, אדם לפעמים כותב משהו על היד כדי לזכור, כדי שהוא לא ישכח. אז הציצית היא באה להזכיר לנו, סוג של זיכרון. ובאמת גם הטור מקבל פה את פירושו של רש"י וכותב, על כן יש בה 5 קשרים כנגד 5 חומשי תורה, ו4 כנפיים שבכל צד שיפנה יזכור כנגד 4 רוחות השמיים. עכשיו שימו לב, וגדול עונש המבטל עתה ממה שהיה עונשו בזמן שהיה התחלת מצוי. פעם התחלת היה יותר מצוי, הוא אומר, כותב את זה בעל הטורים, היום חוזר ככה, מתחדשת מצוות התחלת. יש יותר ויותר אנשים שהולכים עם צבע התחלת, עם פתיל תחלת בתוך הציצית, אבל בתקופה שהיו בגלות, אז באמת נשתכחה המצווה הזאת של צבע התחלת. והוא אומר, הבעל הטורים, שמי שלא הולך עם ציצית היום שאין את מצוות התחלת, מצוות התחלת היא הייתה מצווה יקרה, כי להפיק את צבע התחלת זה היה תהליך מאוד מאוד ארוך, מסובך, היה צריך באמת להשיג את החיה המסוימת, החילזון הזה שהגמרא מדברת עליו, היה יקר המציאות, היה קשה מאוד להשיג את זה, ומי שהיה מבטל אז, אפשר היה ללמד עליו זכות שלא היה לו את היכולת. אבל בימינו כותב בעל הטורים, גדול עונש המבטל, כיוון שבזמן שהיה תחילת מצוי, לא הייתה מצויה כל כך, ולא היה כל אדם יכול לחזר עליה, מה שאין כן עתה. ושימו לב מה עוד כותב בעל הטורים, גדולה מצוות ציצית, ששקולה כנגד כל המצוות. דכתיב וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות השם, כמו שכבר הזכרנו כמה פעמים. תרדו לשורה האחרונה, רבי שמעון בר יוחאי אומר, כל הזהיר בציצית
זוכה ורואה פני שכינה. אז למה? למה מצוות הציצית שקולה כנגד כל המצוות? רק בגלל שדרכה אנחנו נזכרים בכל המצוות? אני רוצה בחמש דקות שנותרו להציע איזושהי הצעה שמבוססת על דברי הרש"ר הירש שלא מובאים כאן, אבל מתוך דברי הרש"ר הירש אולי נוכל להבין באמת למה מצוות הציצית מקבלת משקל כל כך גדול, ואולי גם דרך זה ננסה לענות על השלוש שאלות ששאלנו ביחס לפרשייה הזאת, למה מרחיבים בה, למה זה מביא לזכירת כל המצוות, וגם למה יש חזרה עוד פעם על והיה לכם לציצית. אנחנו רגילים לחשוב שהראייה שלנו בעצם, שאנחנו מסתכלים על הציצית, וזה אנחנו זוכרים את המצוות. אבל כותב הרש"ר הירש בעצם שהסיפור הוא כמעט הפוך לחלוטין. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על הציצית, זה לא שבאופן אוטומטי אנחנו פתאום הציצית מזכירה לנו את כל המצוות, אלא ההסתכלות על הציצית היא עוזרת לנו לשנות את התודעה הפנימית שלנו, את זווית המבט. זאת אומרת, אדם יכול להסתכל, שני אנשים יכולים להסתכל על אותו דבר, ואחרי זה שנבוא ונשאל אותם מה ראיתם, איך ילכו למוזיאון, יסתכלו על איזושהי תמונה אבסטרקטית כזאת, תמונה שלא ברור מה הצייר התכוון, נבקש מכל אחד מהם עכשיו, אחרי שהם היו ביקרו במוזיאון וחזרו הביתה, כל אחד שיספר מה הוא ראה. יכול להיות שכל אחד יספר משהו אחר לגמרי. כל אחד יכול לראות ביצירה הזאת, ואגב זה באמת מהותה של האומנות, האומן עושה משהו והוא יודע מראש שכל אחד יפרש את זה באופן מעט שונה. זה חלק מהעניין. וגם תמונה שלכאורה פשוט לגמרי מה רואים, אפשר כל אחד יכול לתת איזושהי זווית מבט שלו על הראייה. זאת אומרת, אגב, אותו דבר, הדברים נכונים גם לגבי ההיסטוריה. ההיסטוריה שלנו היא לכאורה היסטוריה אחת, מה שקרה בעבר, אף אחד לא חולק על מה שקרה. אבל בסופו של דבר, איך שאנחנו נלמד את ההיסטוריה תלוי במי שכתב אותה. כי בשאלה מי ניצח במלחמת יום כיפור, לנו זה ברור. אבל אם תשאלו את האויבים שלנו, הם מה שנקרא בלשון הלועזית הנרטיב. לכל אחד יש את הנרטיב שלו, את הסיפור שלו. כל אחד מנסה לעצב את ההיסטוריה כמו שהוא רואה אותה לנכון. ומהבחינה הזאת, מה שמשנה זה כנראה התודעה שאיתה האדם הגיע. אם אדם הוא אדם מאמין, אז הוא יסתכל על מה שקרה בעיניים אמוניות. אם אדם הוא אדם לא מאמין, אז הוא יסתכל על מה שקרה לו במקרה, זה קרה. אני חושב שמצוות הציצית בעצם מבקשת לעזור לנו להסתכל בזווית המבט הנכונה, לשנות את התודעה שלנו, להבין מהי נקודת המבט שבה אנחנו צריכים להסתכל על העולם. יש מי שיסתכל על העולם שלא דרך הציצית. המבט שלו יכוון באופן שיהיה באופן ישיר, בלי לעבור דרך המצווה הזאת. ואם הוא יסתכל על העולם בלי לעבור דרך מצוות הציצית, אז הוא לא יראה את זה בעיניים אמוניות, אלא יראה את זה כפי שהוא חושב שנכון בעיניים שלו. מצוות הציצית, בלשונו של הרש"ר בעצם מבקשת לעזור להסתכל על המציאות בעיניים של הקדוש ברוך הוא, כביכול. בעיניים שבהם אנחנו תופסים את המציאות בעיניים אמוניות, בעיניים כאלה שאנחנו מבינים שאת העולם אנחנו צריכים לראות את התפקיד שלנו בעולם, לא מתוך הנוחות שלנו, אלא מתוך מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. ולכן מצוות הראייה, להסתכל על משהו, בעצם הוא משנה את התודעה הפנימית שלנו. ממילא כל מה שאנחנו נראה לנגד עינינו זה איך אנחנו עושים את תפקידנו בעולם, ותפקידנו בעולם זה שמירת המצוות. בעצם, אם אנחנו נבין שמצוות הציצית זו הנקודה שבה, לא שהראייה את הציצית תגרום לנו באופן אוטומטי לקיים את המצוות, אלא היא תגרום לשינוי זווית המבט, היא תגרום לשינוי התודעה. ממילא אם נבין שזה המטרה של מצוות הציצית, אז נוכל להבין מה כל הפרשייה הזאת מבקשת מאיתנו.
הפרשייה הזאת היא גדולה וארוכה, כי בעצם היא מצווה יסודית. איך אני מסתכל על העולם, זה יכול לשנות את כל המציאות, יכול לשנות את כל ההתנהלות שלי בעולם, יכול לשנות את כל היחס שלי למציאות, יכול לשנות את כל היחס שלי לעולם התורה והמצוות. ולכן אם אני מסתכל בזווית המבט הנכונה, אם אני לוקח את הציצית, לובש אותה, ומשנה בכך את זווית המבט כי אני מסתכל עליה, אז ממילא אני מבין שמה שנמצא במרכז זה לא אני, אלא הקדוש ברוך הוא. ולכן זה בעצם מביא לזכירת כל המצוות, באופן הזה. עכשיו אפשר להבין גם למה כתוב, והיה לכם לציצית פעם שנייה. קודם כתוב, ועשו להם ציצית. עכשיו באה התורה ואומרת, והיה לכם לציצית. הדגש הוא על המילה לכם. הציצית צריכה להיות לכל אחד ואחד מאיתנו, שאנחנו נבין שההתבוננות שלנו היא צריכה להיות מותאמת דרך מצוות הציצית. התודעה שלנו, תכניסו את הציצית לתוך התודעה. היא צריכה להיות על הגוף, ואולי צריכה להיות בתוך הנפש פנימה, כדי שנדע להסתכל נכון על המציאות. זה התשובה לשאלה, למה יש פה שוב, והיה לכם לציצית. למה צריך את כל התוספת הזאת, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, אמרנו, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. בארץ מצרים, זווית המבט הייתה מסוימת. ברגע שהוצאתי אתכם ממצרים ונתתי לכם את התורה, ממילא כל זווית המבט שלכם צריכה להיות דרך העניין הזה. מה שיעזור לכם להסתכל על המציאות בעולם הזה לשרת את הקדוש ברוך הוא בעולם ולקיים את המצוות שלו, זה בעצם ללבוש את מצוות הציצית, ללבוש את הציצית, לקיים את מצוות הציצית, ובכך בעצם כל ההסתכלות היא תהיה אחרת מזווית המבט הנכונה, מתוך תודעה נכונה. אני רוצה לסיים עם הקשר שלי עם המצווה הזאת לדמותו של יאיר. אני חושב שקודם כל אצל יאיר, ודיברנו על זה, אני חושב, בעבר באחד השנים שעברו, על מידת האמת של יאיר. קודם כל צריך להיות ישרים ואמיתיים. כשאנחנו עומדים מול התלמידים שלנו, אומר את זה כמחנך גם, ואנחנו דורשים להם ללכת עם ציצית, אז קודם כל צריך לזכור שמצוות הציצית היא מצווה שכתוב שצריך לעשות אותה רק אם יש לי 4 כנפות, ואם לא, אז לכאורה אני לא מחויב. אמנם צריך לראות מה שכותב האבן עזרא, האבן עזרא כותב במקור מספר 3, שהנה מצווה על כל מי שיש לו בגד ו4 כנפיים שיתכסה בו ביום תמיד ולא יסירנו מעליו למען יזכרו. והמתפללים בטלית בשעת התפילה יעשו זה בעבור שיקראו בקריאת שמע. והיה לכם לציצית ועשו להם ציצית, אז ראוי שכשאנחנו קוראים על ציצית גם נלבש אותה. אבל כותב האבן עזרא, רק לפי דעתי, יותר הוא חייב להתעטף לציצית בשאר השעות משעת התפילה. למען יזכור ולא ישגה ולא יעשה עבירה בכל שעה. כי בשעת התפילה לא יעשה עבירה. זאת אומרת, ללכת עם ציצית בשעת התפילה, אומר האבן עזרא, זה לא חוכמה. אז האדם, הרי כל המצווה, העניין של הציצית שיזכרו את המצוות ולא יעשו עבירות. אז דווקא כשאדם לא נמצא בשעת התפילה, דווקא אז יותר ראוי. אבל גם אבן עזרא משתמש בלשון של ראוי, וצריך להיזהר כמו שראינו בלשון הטור. אבל אי אפשר להגיד שיש מצווה ללבוש בגד של 4 כנפות. אם לבשת בגד של 4 כנפות, אז יש לך מצווה להטיל ציצית. למה הדבר דומה? אין לאדם חובה לברך ברכת המזון. זאת אומרת, אין לאדם חובה לאכול לחם. אם הוא אכל לחם, הוא מתחייב בברכת המזון. אז אותו דבר כאן על מצוות הציצית. וזה היה היושר אצל יאיר, שיאיר ראה את הדברים, לא היה מוכן לטייל. אם צריך, צריך, ואם לא צריך, אז לא צריך. אבל בואו נגיד מה כתוב. כתוב שאם יש בגד של 4 כנפות, אז לובשים. אולי צריך, רואים והפוסקים שיש עניין, זה חשוב, אבל בואו נגדיר על פי מה שכתוב, ולא נגיד, אני אומר שוב כמחנך, לא נגיד לילדים שלנו, כהורים, או כמחנכים לתלמידים, צריך וחובה ויש מצווה, אם הדברים הם לא באופן הזה. זו נקודה ראשונה. הנקודה השנייה, שככה דיברתי עם אסתר, עם הבית של הישיבה בדרך, והיא הייתה גם נקודה נוספת יפה באמצע חשובה, שבאמת אצל יאיר, מה שהתחיל אותו, זה שגם הנושא הדתי היה חשוב לו, אבל לא פחות היה חשוב לו גם להיות בן אדם, ולהיות אדם ערכי. ואני חושב שבמצוות הציצית, בזה שהיא מגלמת את כל המצוות, היא מגלמת גם את הפן הזה של הבן אדם לחברו, גם להיות באמת אדם ישר, שבאמת הנושא החברתי מאוד חשוב לו, וגם לברר את כל הנושא הדתי עד לעומקו, וזה חלק מדמותו של יאיר. מי ייתן ובאמת נזכה
לקחת מהדמות שלו את הדברים הללו גם לחיים שלנו, וכך הוא ילווה אותנו תמיד ונזכור אותו תמיד, והקדוש ברוך הוא ישלח לכולנו, במיוחד להורים, בריאות שלמה ואיתנה לאורך שנים, ושיהיה יישוב טוב בבית החדש. טוב. תודה רבה לך, הרב ליאור, על דברי תורה, יישר כוח. הרב צורי, שהיה חבר טוב של יאיר בישיבת נצורים, בבקשה, דברי תורה. מה שאתה רוצה, אני לא תשמע קצת ההתחלה. תחילה, אני צריך לצאת, אז אני אצא באמצע הדברים.